שנמצאת בעת. הוא רוצח בן אדם. מה קרה? כאילו שלא קרה כלום? חברים, יש פה מדרון חלקלק, וזה יגיע לכל אחד, בכל שכבות האוכלוסייה. אנחנו פה במטרה למחות נגד שיטור יתר כלפי בני הדת האתיופית. זה לא מקרה ראשון. ואנחנו נורא שמחות לראות שיש פה עוד מגוון של אנשים, לא דווקא מהעדה. זה מאוד חשוב, זה לא מלחמה רק שלנו, זה מלחמה של כולם, צריך להגיד את זה שוב פעם, זה חשוב. ודי, נמאס לנו מהשיטור יתר כלפי הקהילה האתיופית, נמאס מהאפליה הממסדית, מהגזענות הממסדית. באמת למחות על החוסר הוגנות שעושה המשטרה כלפי יוצאי אתיופיה. אנחנו רואים שוטר ברחוב ואנחנו מפחדים, וזה לא אמור להיות ככה, הם אמורים להשרות בנו ביטחון, וכן יש מקום לשפוט שוטר במצב לחץ, כי כאן הוא נמדד, במצבים כאלה, ובמצב הזה הם פישלו, והדבר הכי אבסורד, ולמה אנחנו כאן, זה כי המשטרה לא עושה שום דבר, הבן אדם הזה עוד משמש כשוטר. קמים ועדות פעם אחרי פעם, ועדה לא משנה, זה לא שאנחנו רוצים עוד ועדה, אנחנו צריכים מעשים. מעשים שיגינו עליי כאזרח, על החברים שלי, על השכנים שלי, על האוכלוסייה כאזרח. חברים יקרים, תודה לכל מי שהגיע. נא לבוא ולהתקדם אחרי הרכב, אנחנו יורדים לאיילון. בוא נסתכל על התקשרת. אבל אני חושב באמת דוג, התקשרת היא לא תגיד ישראלי, היא תגיד מומצא אתיופי, אבל בוא נגיד, האנשים האלה נולדו פה. אין להם שום קשר לאתיופיה, אז מאיפה אתם, כאילו, הסטיגמה הזאת, גם התקשורת מייצרת אותה? לא זזים מאיילון, עד שלא יהיה שוויון!